מכירים את זה שהווי-פיי בסלון חזק אבל בחדרים על הפנים? ברור. בדיוק בשביל זה הבאנו את הוט ווי-פייבר. פייבר עם שלושה קווים בווי-פיי בכל פינה בבית. בווי-פיי שלי? שלושה קווים? שלושה קווים? בכל הפינות? לולא היו לו שלושה קווים, לא היה זה הווי-פייבר של הוט. זה רק רעיון. לווי-פיי שלי, שלושה קווים, שלושה קווים, בכל הפינות, לולא היו לו שלושה קווים, לא היה זה הווי-פיי של הוט. שקט! שקט אומרת לכם! לווי-פיי שלי וי-פייבר. יש וי-פייבר. וי-פייבר, אינטרנט הסיבים שנותן לכם יותר וי-פיי. מ-59 שקלים לחודש, ל-3 חודשים. להצטרפות כוכבית 6900 או באתר. There's no place like hot.